ועכשיו סוף סוף בואו נעבור לסמפלינג. אז כדי לסמפל אני אלחץ על מניו ואלך לסמפלר. בסמפלר אני אגדיר את האינפוט, במקרה שלי אינפוט 2. הפיידר הזה קובע את הווליום שצריך כדי שההקלטה תתחיל בצורה אוטומטית. ופה אני מחמש את הסיגנל לתחילת הקלטה. אני אשמור את זה בשם break 1, ואני אגיד לפרוגרם, אני אגיד לו תשמור לי את הפד הזה בפרוגרם 001 בפד מספר 1 keep. בואו נראה מה הקלטנו. מה שאני יכול לעשות עכשיו, גם בשימוש עם ה-Q-Link או עם בעזרת הטאצ'סקרין, זה פשוט לתפוס את ההתחלה והסוף של הסמפל. אני יכול להגדיל כדי לדייק. עוד דבר שגיליתי, שאם אני לוחץ Shift ו-F Snap, אז הוא גם מסדר לי אותם בדיוק בנקודה, שלא יהיה טיק כזה. ועם ה-Q-Link עכשיו אני אערוך את ההתחלה של הסמפל. אז אם אני אקטין, אתם תראו שזה מתזוזה גסה לתזוזה מאוד מאוד עדינה. במצב של טרים אני ממש יכול לבדוק אם הלופ מושלם. כשאני מרוצה מהלופ שלי, אני אלחץ על פרוסס ואני אעשה דיסקארד. אני בעצם מפטר מכל השאריות של הווייב שאני לא צריך. אני יכול לעשות דיטקט על ה-BPM, הוא יזהה לי את ה-BPM, ואני יכול לשנות את הטון. אז אחרי שאני מרוצה מהחיתוך שלי, אני בעצם יכול לייצר תוכנית, פרוגרם. ואז בפרוגרם הזה זה יהיה דראם פרוגרם, שאני בעצם מגדיר סמפל לכל פד, וזה יהיה בסדר שאני חותך אותם. אז בואו נראה איך זה קורה. אם נלחץ שוב על טרים, נגיע למצב שנקרא צ'ופ. בצ'ופ אני יכול לפרוס את הברייק לחתיכות כדי לנגן את זה בצורה אחרת, או כדי להושיב דברים בצורה קלה יותר. לפחות ככה אני רואה את זה. יש לי כמה שיטות לפרוס את הברייק הזה, או לפי BPM, או לפי regions, או לפי threshold, שהוא לפי טרנזיאנטים של ה-wave, או בצורה שנקראת manual, שזה אני לוחץ על הפד כל פעם שאני רוצה לפרוס. אז אני שנייה אנקה את הבחירות הקודמות ואני אראה לכם איך פורסים בצורה של manual. עכשיו אני אתקן טיפה את החיתוכים שלי.
אחרי שאני שלם עם החתיכות שיצרתי, אני יכול להפוך את העריכה הזאת לפרוגרם ולהשתמש בזה בפרויקט שלי. בשביל זה אני אעשה שיפט וקונברט ואני אצור פרוגרם. ואז זה בעצם דרם פרוגרם, אז אני פשוט אבחר את זה פה. זה נקרא break 1 והוא קרא לזה CH, chope.